כאן, במושב פסטורלי בשרון, נפתח הגן הדיגיטלי הראשון בישראל. אנחנו מאמינים ביכולת האינטואיטיבית של הילד להתנהל בעצמו במרחב הדיגיטלי. אחרי 30 שנה במערכת החינוך הקונבנציונלית, לעבור ולחנך מהבית, זה שינוי מרענן. אז מה שונה אתם שואלים? גם אנחנו מבקשים להבין מה ממלא את מקומו של המגע האישי של הגננת. אורי, אתה זוכר על מה דיברנו? גופי ברשותי? תראה, התפיסה הפדגוגית בגן הדיגיטלי שלנו היא לאפשר לכל ילד וילדה לנהל את עצמם בעצמם. פילה, תנגבי לי. תנגבי לבד. אוף. הנה, עצמאות. גם טקס אמא של שבת משנה את מהותו בגן הדיגיטלי. יום שישי. מחר שבת, מחר שבת, שבת מנוחה. ועכשיו מחבים. לא אותי! הנה מה טוב ומה נעים. ימים יגידו, האם הגן הדיגיטלי הוא עוד שלב אבולוציוני בעולם הדיגיטלי הנכפה עליהם, או ששוב נגלה כי בדברים החשובים באמת אין תחליף לאנושיות.